בשבוע שעבר התחלנו תורה בליקוטי מורן, תורה זין, חלק שני. התורה, רבנו, רבי נתן, קראו לתורה הזאת כי מרחמם ינהגם. זה פסוק בספר ישעיהו, כי מרחמם ינהגם. וקצת, נגיד, רקע, קצת על מה שדיברנו בקצרה, מה שדיברנו שבוע שעבר, שרבנו אומר שהצדיק, המנהיג של עם ישראל, צריך להנהיג את עם ישראל ברחמים. בליקוטי הלכות, רבי נתן אומר, ככל שהצדיק יותר זוכה להשגת התורה, כך הוא זוכה להשיג יותר את הרחמים שיש על עם ישראל. אני לא זוכר אם הזכרנו את זה, אבל רבי צדוק הכהן מלובלין כותב, בספר שנקרא צדקת הצדיק, אז הוא אומר שמשיח יהיה לו רחמים על הכי גרוע שבעם ישראל, ובזה הוא יגאל את עם ישראל. העניין של לרחם על הזולת זה בחינה של דעת. כלומר, ככל שהדעת יותר גדולה, כך נמשכים יותר רחמים. וממילא, אנחנו נלמד מפה על עצמנו, שאנחנו כועסים ומקפידים, אז פשוט אין לנו דעת. ולכן האדם מקפיד וכועס. אז רבנו אומר שרק צדיק רחמן יכול לעזור לעם ישראל. מדוע? כי יש שתי בחינות בזה. דני שהזכרנו את זה בשם השפת אמת, שיש בזוהר הקדוש כתוב שיש צדיק דיל אלה ויש צדיק דיל תתא. בפשטות, כוונת הזוהר, רבנו ארי כותב את זה בספר שנקרא פרי עץ חיים, הצדיק דיל תתא זה הצדיק בעולם הזה, והצדיק דיל אלה זה הצדיק שנפטר מן העולם הזה, ולמעשה הם עובדים כביכול, לא כביכול, הם עובדים ביחד. יש פה פעולה משותפת, כי באמת העולם העליון, פה רבנו אומר את זה בהמשך, מאוד מחובר עם העולם שלנו, רק לא נגלנו באיזה אופן זה נעשה, אין לנו את הראייה ואת הדעת ואת ההבנה, אבל תמיד זה הולך ביחד. אז כתוב בזוהר הקדוש שיש צדיק דיל אלה וצדיק דיל תתא. אז אמרנו, הפירוש הפשוט שצדיק דיל תתא זה צדיק שחי איתנו בעולם הזה, והצדיק דיל אלה זה הצדיק שנפטר מן העולם, והחיבור שלהם פועל פעולות. אבל גם רבנו, בהרבה ספרים כתוב שיש גם בחינות פרטיות בצדיק דיל אלה וצדיק דיל תתא. לפעמים יש בחינה בתוך הדור שלנו, שני צדיקים שחיים, אחד הוא בחינת צדיק דיל תתא, אחד הוא בחינת צדיק דיל אלה. יתר על כן, לכל אדם, בפרט על הצדיקים, יש בהם בעצמם בחינות שהם צדיק דיל תתא והם צדיק דיל אלה. איך נברר מה זה ומה זה, מה החילוק בין הצדיק דיל תתא לצדיק דיל אלה? זה השפת אמת, אומר פירוש מאוד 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 נפלא. הוא מביא את זה לעניין של יוסף הצדיק. הוא אומר, התפקיד של הצדיק דיל תתא זה להוכיח אותנו, או תוכחה זה הכוונה להתעורר. אחרי הכל, ברוך השם, יש לנו במתנה טובה יצר הרע, יש לנו מלחמות בעולם הזה, צריך לעורר אותנו על הנקודה הזאת, שנדע אם זה מידות, אהבות, להתחזק במה שאפשר, כל אחד לפי בחינתו. זה התפקיד של הצדיק דיל תתא, זה לעורר אותנו, לפעמים גם קצת לצעוק עלינו בתוכחה. הצדיק דיל אלה, התפקיד שלו זה להמשיך כל הזמן רחמים על עם ישראל, זה ללמד זכות על עם ישראל. כי דומני שהזכרנו את השבוע שעבר, כמו שכתוב בגמרא במסכת ברכות, הגמרא אומרת שבכל המעשה שהיה עם אליהו הנביא בכרמל, אז אליהו הנביא הוכיח את עם ישראל, הוא אמר להם, אז היה יצר רע שאנחנו לא מכירים אותו היום, אולי בבחינות מסוימות של עבודה זרה, זה היה יצרה מאוד מאוד חזק, היצרה של עבודה זרה, זה לא היה פשוט. היום אנחנו פשוט רק לא נתקלים איתו, למזלנו, ברוך השם, יש לנו מספיק צרות, אז זה הראש שאין לנו הרבה את היש של יצרה של עבודה זרה. אבל אליהו הנביא, הוא הוכיח את עם ישראל, הוא אמר להם, עד מתי אתם פוסחים על שני הסעיפים? ואז זה תוכחה. אומרת הגמרא, ומה הוא אמר לקדוש ברוך הוא? לקדוש ברוך הוא אמר, אתה הסיבות את ליבם אחורנית. אתה עשית, העברת אותם מצבים של הסתרת פנים כל כך גדולה, שבגלל זה הם נכשלו בעבודה זרה. והגמרא אומרת מיד, מניין שהודע הקדוש ברוך הוא לאליהו הנביא, שנאמר באשר הראה אותי. זאת אומרת, גם אנחנו רואים אצל אליהו הנביא, הוא היה צריך להוכיח את עם ישראל, עד מתי אתם פוסחים על שתי הסעיפים? תחליטו, יום ראשון אתם צדיקים גדולים, יום שני אתם עובדים עבודה זרה, יום ככה, יום ככה. אז הוא הוכיח אותם. אבל רואים שלקדוש ברוך הוא לימד, הוא רק
רק המשיך רחמים. זה הבחינה שרבנו אומר שהצדיק כל הזמן חייב לעלות, לעלות ולראות איך להמשיך רחמים על עם ישראל. גם אם הוא צועק עלינו, גם אם הוא גוער בנו, צריך להוריד אותנו, אנחנו נרדמים לפעמים, אז צריך קצת לתת לנו עם פטיש של פורים, לא פטיש אמיתי, פטיש של פורים קצת, לתת לנו קצת על הראש. אבל באמת כלפי הקדוש ברוך הוא כל הזמן ממשיך עלינו רחמים, מלמד עלינו זכות. זה למעשה בכללות, זה מה שראינו, בעיקר מה שראינו שבוע שעבר. רבנו אומר פה עוד יסוד אחד מאוד גדול, גם הזכרנו את זה. רבנו אומר שעיקר תכלית הבריאה, עיקר העבודה שלנו בעולם הזה, זה לזכות לדעת אמיתית. ואם אדם אין לו דעת אמיתית, אז רבנו אומר הוא בכלל לא בגדר אדם, הוא עדיין לא נכלל בכלל במושג האדם. רבנו אומר פה כמה לשונות מאוד חריפים. אז רבנו אומר, אז הוא בבחינת חיה בדמות אדם. עכשיו, מה זה הדעת האמיתית? דעת אמיתית, אפשר לחלק את זה לכמה חלקים ולראות את זה כמה בחינות. אבל דעת אמיתית זה וידעת, לשון של דעת, והשיבות אליך כי השם הוא האלוקים. זו פירוש הדבר שבתוך המציאות היומיומית שלנו, אם זה המאורות הפרטיים, אם זה הסתכלות יותר כללית, האדם כמה צריך להכניס ולהאיר את מלכות השם, את האמונה בקדוש ברוך הוא. כי ברגע שאדם מסתכל על מאורעות מסוימים והוא הוציא את הקדוש ברוך הוא מהתמונה, הוא מדומיין לגמרי. אם אין לראות מה הקדוש ברוך הוא רוצה מאיתנו, אז וזה הדעת האמיתית. הדעת זה להמליך את הקדוש ברוך הוא. כמובן שיש בזה עוד כמה וכמה פירושים בנקודה הזאת של העניין של הדעת האמיתית. אבל צריך לדעת, ברגע שיהיו החכמים הכי גדולים בעולם, בנושא כלכלה, ביטחון, חברה, תרבות, לא משנה. אנשים אוהבים לדבר, בפרט יהודים, יודעים, זה, ברור השם, זה חלק מהתורה שבעל פה, משם נמשך לנו כוח הדיבור. וכמה ימים הייתי באיזשהו מקום, והיה שם רדיו פתוח, אז יצא לי קצת להקשיב למה שהם אומרים. אז יושבים, עכשיו זה 24/7, מה קורה ואיך יהיה ומי נגד מי, ומה זה, וברגע שלא מכניסים את הגדולה של הקדוש ברוך הוא לתמונה, זה ממש שידורים ישרים מהיכלות הדמיון, סתם דומיינים, הם לא, בכלל לא יודעים מה הם מדברים, הם מסכנים, לא הרגשתי עליהם כעס, הפוך, התעוררתי להתפלל אליהם שיזכו לזה, מסכנים, הם כל כך מדומיינים. בדרך כלל גם בחוש אנחנו ראינו מה שהם אומרים שיהיה, לפחות דבר אחד אתה יכול ללמוד מהשיחה הזאת, ודאי לא יהיה. זה בדוק, אנחנו בדקנו, לא, אני לא אומר את זה בהרגשה, בדקנו את זה במשך השנים. לפני 40 שנה בערך כתב איזה, לא אגיד את השם שלו, לא משנה כל כך, כתב ספר, זה היה חזון מה יהיה עוד 25 שנה. זאת אומרת, הספר נכתב לפני 40 שנה, מה החזון שיהיה עוד 25 שנה, ובמדינת ישראל, מנהיג, ואז הוא כותב שהוא רואה את האחדות שקורית בתוך עם ישראל, ועיקר הביטוי של האחדות זה אהבה, ראות, אחווה, שותפות בינינו לבין הערבים. הוא רואה, הוא כותב שם בספר, אני רואה בניינים גדולים, חצי יהודים, חצי ערבים, והילדים משחקים ביחד, ואיזה אהבה יש ביניהם, איך הדברים התקיימו בצורה כל כך מדויקת, זה עכשיו, הוא היה אחד המנהיגים, כביכול הפעילים של עם ישראל. אז זה ממש רואים, זה מה שרבנו אומר, מי שאין לו דת, הוא לא מכניס בתוך המציאות שלו את מלכות השם, אז צריך לדעת, הוא פשוט מדומיין לגמרי. באמת, בתורה שאחרי זה, ודורשים סמוכים, דורשים תורות סמוכות. אז רבנו אומר, העיקר התיקון זה לבירור המדמה, תורה חלק שני. אז זה מה שרבנו אומר, האדם שלא לא מדבר ממקום של אמונה ודעת, זה בעצם החסרון הכי גדול. אז רבנו אומר, ועיקר תכלית העבודה שלנו, המציאות שלנו בעולם, אז רבנו אומר פה שיהיה העולם מיושב וממולא מבני אדם. מה זאת אומרת? מה אנחנו צריכים לדאוג לילודה? מה הוא מתכוון מעולם? אז רבנו מיד אומר, היינו בני דעת. זאת אומרת, העיקר זה להכניס דעת, להאיר דעת בעולם. ומה זה להאיר דעת בעולם? להאיר את האמונה, להאיר את מלכות השם בעולם. לכן צריך לדעת, כל פעם שנפגשים, מדברים ומתחזקים, שיחות חברים,
אז מדברים מנקודה של אמונה, זה ממש, זה נקרא למלות את העולם. ובזה, זה עיקר לקיים מצוות פרו ורבו ומילות את הארץ, זה, זה להאיר דעת בעולם, דעת, דעת של אמונה. כמובן שיש בזה, זה סולם מוצב ארצה וראשו בשמיים. זאת, יש הרבה מאוד מדרגות. בנושאים שהם קצת רחוקים, אדם מאמין, ברוך השם, אדם מאמין, שאומר תורה מצוות, מתי שהוא יכול גם להשתדל ללמוד, אז ברגע שהוא מסתכל על דברים שרחוקים ממנו, אז יותר קל לו לראות ולהבין איך שהקדוש ברוך הוא עושה הכל ומולך. ככל שזה מגיע יותר לנקודות הפנימיות, הפרטיות, היומיומיות שלנו, שם יש לנו כבר מלחמה. שם אנחנו, זה כבר קשה, זה כבר מתחיל לגעת, לגעת בנו, כשאנחנו הרבה פעמים, לא אנחנו לנו עכשיו להכניס את הקדוש ברוך הוא לתמונה. היינו מעדיפים לפתור את הבעיות, או להסתכל על הדברים, לא בדרך של אמונה. פעם אמרנו משל, לפני הרבה זמן אמרנו משל, למה הדבר דומה? היה יהודי ברוך השם שהתחזק באמונה, ובשמיים רצו לבדוק איפה הוא אוחז בזה. מה עשו? היה לו ניסיון, הוא איבד 10 שקל. איזה שקל. המקרה שהוא כבר ברוך השם מתקרב לרבנו ומתבודד, ועיקר התשובה זה לקבל את ההנהגה של הקדוש ברוך הוא באהבה, הוא איבד את השקל, הוא קיבל את זה בשמחה, באהבה, אמר בורא עולם, אני יודע, זה רק מתנות, זה רק ממך. הוא באמת עובד השם במסירות נפש. נתנו לו עוד חודשיים עבודה, אחרי חודשיים הוא איבד 500 שקל. זה לקח לו כמה שניות, 30 שניות, עד דקה, דקה וחצי, לקח לו לראות שזה הכל לטובה, והכל בהשגחה פרטית, בטח זה תיקונים גדולים. בהתחלה הוא שתק, אחרי דקה הוא אמר לקדוש ברוך הוא מזמור לתודה, אמרו לשם כל הארץ, הכל לטובה. ראו שבאמת אדם שממש מתעלה בעבודת השם, נתנו לו עוד חודשיים עבודה. אחרי חודשיים, מישהו עקץ אותו $500,000. זה כבר היה מהלך אחר. הוא אמר, בוודאי שהכל לטובה, אבל בוא נראה אחרי שיהיה 13 מידות של רחמים לתקן את אותו יהודי, לזכך אותו, והכסף יחזור עם תוספות על הצער שעברתי, בוודאי שאני אגיד מזמור לתודה. זה משל. מה נמשל? נוגעים לנו בנקודות יותר ויותר פנימיות, כל פעם יותר ויותר. זה לדעת. הרבה פעמים נראה לנו שאולי קצת פתאום נחלשנו באמונה, בכל מיני בחינות. לא נחלשנו באמונה. אדם שהולך בדרך השם הוא לא נחלש באמונה. אלא מנסים אותנו בניסיונות יותר קשים. לכן זה, תמיד זה התמודדות יותר ויותר קשה. עכשיו, ככל שהגאולה מתקרבת, אנחנו לא נביאים, אנחנו לא יודעים, רק נראה בתוך מהלכי העולם, שאולי עכשיו הכניסה לרפיח, זה, מישהו אמר את זה, מישהו אמר, שהשם הערבי של רפיח זה רפח. זה מעניין. עכשיו, קודם כל רפח זה רפח ניצוצות שנפלו לעולם הזה. והם נכנסו ביסוד שבגבורה. זה ביאור האמת. זאת אומרת, הכל היה מוכן ביסוד שבגבורה, ונכנסו לתוך רפיח במלכות שבגבורה. זה ייחוד של יסוד במלכות, אנחנו לא יודעים, אולי ייחוד של יסוד במלכות, להוציא את כל הרפח האחרונים שנשאר. וכתוב שהאור שנופל בסוד שבירת הכלים, רפח זה סוד שבירת הכלים, זה אור רוחני שנרמז באות יוד. אז זה כבר, לא יודע, אולי זה דמיונות, אבל חשבתי אולי זה הרפיח, ולכן רפח הפך להיות רפיח, כי עכשיו זה בירור היוד של הזה, הניצוצות של אבל נקווה איך שלא יהיה, שהכל יהיה ברחמים. זה תפילתנו, שהכל ברחמים. אבל צריך לדעת, ככל שהזמן מתקרב, מנסים אותנו יותר ויותר בנקודות כואבות ופנימיות. לכן אנחנו רואים, כל עם ישראל עובר מה שעובר. ובאמת, תמיד לזכור, אם זה בתפילה, אם בהתבוננות שלנו, בשיחות, חברים, המהלך הפנימי של הקדוש ברוך הוא תמיד הוא אחד, להאיר בנו שנזכה מתוך המאורעות שעוברים עלינו יותר ויותר להתחזק באמונה. וכשהניסיונות הופכים להיות מתקשים, אז זה כתוב הרבה בספרים הקדושים, גם הקדוש ברוך הוא נותן יותר סייעתא דשמיא. זאת אומרת, הניסיונות קשים, באמת עכשיו אנחנו בניסיונות מאוד קשים, אבל בד בבד גם מאיר אור של אמונה. הקדוש ברוך הוא עוזר, זה לא, הוא לא סתם מעמיד אותנו בניסיונות, וזה, הוא מסייע לנו. לכן גם יש, ברוך השם, הרבה תשובה בעם ישראל, אבל לכן גם יש גם הרבה משברים, יש הרבה מאוד משברים. סיפר לי ידיד שהיום
זה רק הולך וגדל. יותר מ-90% משתמשים בכל מיני חומרי הרגעה היום. אם מהטבעי, הסבי וכדומה, הומופתי, כימי, זה, כמעט כל המדינה משתמשת בכדורי הרגעה. אז השבוע חשבנו שיכול להיות שזה מה שרבנו אמר בשיחות הרן, יש שיחה בשיחות הרן, אומר, מי שיהיה לו התבודדות ויהיה קשור עם הצדיק, אז לפני הגאולה, אז יהיה לו יישוב הדעת כמו אדם שקם עכשיו מהשינה. אבל לעומת זה, מי שלא יהיה, הוא אומר, ויהיו אנשים קשרים, יהיו אנשים קשרים, אבל יהיו בבלבול דעת גדול מאוד. אמרתי, יכול להיות שזה מה שעל זה, על המצב עכשיו רבנו, זה מה שרבנו דיבר. היום כמעט כולם רוצים לעשן, הסבים, כי זה, לכאורה זה הטבעי, זה ההרגעה הטבעית. היום זה כבר לא איזשהו חוויה נעימה, פשוט סוג של הרגעה. יכול להיות שיותר טוב מקלונקס וציפרלקס. לא יודע, אני לא בקיא בזה, אבל יכול להיות, אני לא מומחה בזה, אבל בכל אופן, סיפר לי, יש יהודי, הוא מאוד מאוד הוא פסיכיאטר מאוד בכיר, הוא ברסלבר, ברוך השם, שיחות התחזקות הכי פשוטות בעולם שאני פוגש אותו. אז הוא אמר לי, היום זה המצב בארץ הולך בערך פחות או יותר בבחינה הזאת, או שאדם מעשן עשבים להירגע, או שהוא הולך לשדה ומדבר עם הקדוש ברוך הוא בין העשבים. זאת אומרת, אנחנו רואים שיש איזה תיקון של העשבים עכשיו, זה רק צריך לדעת איך לתגל את זה בצורה נכונה, לא של אותם, אלא להעלות אותם, להעלות את הליצוצות שיש בהם בזה, בתפילה ובהתבודדות. אז רבנו אומר פה שצריך למלות את העולם, צריך למלות את העולם מבני דעת. ודעת הכוונה וידעת היום. וגם בלקוטי הלכות, רבי נתן אומר, התורה זה דעת. כשאדם לומד תורה, אז הוא מקבל דעת. ההתקשרות עם הצדיק זה דעת. כי הצדיק מאיר בנו את האור של האמונה. רק הקושי זה שלא בגלל שאנחנו לא ירדנו באמונה ולא נחלשנו באמונה, הפוך. היום עם ישראל רק בעלייה. רק פשוט לוחצים יותר. זה, לפני חצי שנה זה היה 5 שקל, לפני 3 חודשים זה היה 500 שקל, עכשיו אנחנו כבר בבחינה של 500,000, שלוחצים עלינו בנקודה הזאת. אז רבנו ממשיך, אומר יסוד מאוד גדול שהרבה צריך להתבונן בו. הוא אומר, כי עיקר הרחמנות הוא כשישראל עם קדוש נופלים חס ושלום בעוונות. כי זה הרחמנות הגדול מכל מיני רחמנות. כי כל האיסורים הקשים שבעולם אינם נחשבים כלל כנגד המסע הכבד של עוונות. כי כשישראל נופלים בעוונות חס ושלום, זה מסע כבד מאוד, שאי אפשר לשאת את המסע הזה כלל. מבחינת כמסע כבד יכבדו ממני. כי מי שיודע קדושת ישראל מעין הם לקוחים, יודע רוחניות ודקות של ישראל, הוא יודע שישראל הם רחוקים לגמרי מעוון. ואין אבון שייך להם כלל כלל לא, לפי גודל קדושתם משורשם וגודל דגותם ורוחניותם. ועל כן כל האיסורים שבעולם אינם נחשבים למסע כנגד המסע הכבד של האבונות. רחמנא ליצלן. ואפילו כשיש לאדם איסורים, אם אין בהם אבונות, אינם נחשבים לאיסורים כלל. פה רבנו אומר יסוד מאוד מאוד גדול בנקודה הזאת, כי כשאנחנו מתבוננים בצורה פשוטה, במציאות היומיומית, אם זה על עצמנו, משפחה, חברים, או כלל עם ישראל, באמת אנחנו לא מרגישים שהמסע הכי כבד זה אבונות. ברור שאנחנו מאמינים. אז אנחנו יודעים שאסור לעשות אבונות. לפעמים אנחנו גם זוכים אולי קצת להתפלל על עם ישראל ועל הרחוקים. אבל באמת, בחיים היומיומיים שלנו, אם אנחנו נתבונן, כשאנחנו שומעים שמישהו חס ושלום חולה, או יש איזה משבר בתוך הבית, או וכן הלאה, אנחנו מרגישים הרבה יותר רחמים ממה שאנחנו מרגישים על יהודי שעושה אבונות. אם נשים לב, בעצם, באופן טבעי, אנחנו שומעים שהמשפחה, חס ושלום, היה להם איזה מקרה, לא נעים. אז מיד מתעורר רחמים. אבל אם אנחנו רואים, שומעים שיהודי לא התנהג הכי בסדר שבעולם, בסדר, אנחנו יודעים להתפלל, אנחנו חושבים על זה, אבל אנחנו לא מרגישים את הרחמים. ופה רבנו אומר פה דיבור מאוד חריף. הוא אומר, אין רחמנות יותר גדולה. ואם יש, אין רחמנות, זאת אומרת שאין צער ואין איסורים יותר גדולים מזה שיהודי נמצא בעוונות.
ואנחנו לא חיים את זה. רבנו אומר, אנחנו מאמינים לו, אבל אנחנו באמת לא חיים את המציאות הזאת, ששומעים חס ושלום, עכשיו כל כך הרבה צער יש, משפחות עם פצועים, הרוגים, משפחות שקולות. אנחנו באמת מרגישים הרבה יותר רחמנות כלפיהם, ממה שאנחנו שומעים על יהודי שעושה עבירות. זה לא את הבחינה. אז רבנו אומר, וזה טעות, זה טעות הנקודה הזאת, כי אין לנו את ההסתכלות העמוקה והפנימית באמת של להסתכל נכון על העולם, על המציאות של העולם, כי אנחנו בהסתרה, אז אנחנו לא רואים את הדבר הזה. בהמשך התורה הזאת, אז רבנו אומר, הוא מדבר בתוך מהלך שלם, אז הוא מסביר שיש מקיפים שמעל גדרי המקום והזמן. אחר כך נראה את זה, מה רבנו מתכוון. אבל מה ששייך לעניין שלנו, למעשה אנחנו רואים חלק מהתמונה, חלק לא גדול של המציאות. אז איך נתנהג נכון? התורה והמצוות והצדיקים בעצם מדריכים אותנו. אנחנו לא מבינים מה צריך לעשות, רק שברגע שאדם מתחבר, לומד תורה, מתחבר עם התורה ועם הצדיקים, אז אנחנו מקבלים בעצם הוראות הפעלה. יש פה איזה מכונת כביסה הכי משוכללת בעולם, אנחנו לא יודעים להפעיל אותה, יש הוראות הפעלה. אז אנחנו עושים לפי הוראות הפעלה, אז המכונה עובדת. כך גם התורה והמצוות והצדיקים, זה הוראות הפעלה של המכונה הכי מורכבת בבריאה, האדם, הנשמה היהודית, שהיא בגוף בעולם הזה, מי יודע איך להתנהג פה נכון? אף אחד, ואנחנו רואים שזה כל פעם זה עוד יותר ללמוד, זה עוד יותר ללמוד ולהפנים. בפשטות, גם כשאדם לומד תורה, ברור השם מתחזק, אבל לפני שהוא מתקרב לצדיק, הקפדות זה למעשה חלק מתיקון העולם, הוא מבין, כי אפילו יש דעה, כל המרבה להקפיד, הרי זה משובח, זה מבחינת זה. אז ככה אני מתקן את העולם, שאני מקפיד על העולם. למה אני מקפיד עליהם? כי הם לא מספיק צדיקים, אז ראוי להקפיד. אז אם קוראים לצדיק, אז הוא נותן לנו הוראה. עיקר התשובה ישמע בזיונו וידום ואשתו, לקבל את ההנהגה באהבה, ללמד זכות. אז למעשה, אבל אנחנו עדיין לא מבינים את אנחנו לא רואים את התמונה הכללית. יש בחינה של השגה, זה מה שרבנו מסביר בהמשך, זה גם מובא בעוד ספרים של צדיקים מאוד גדולים. יש בחינה של השגה שהצדיק זוכה כבר לראות אחרת את המציאות. בכללות, מה זה השינוי בראייה? בין העולם הרוחני העליון לבין העולם שלנו יש מסך. המסך הזה זה מה שכתוב בפרשת בראשית, מיום אלוקים יהי רקיע מבדיל בין מים למים. ידוע שהפסוק הזה הוא מאוד מאוד עמוק עם הרבה סודות, הרקיע בין מים למים. יש מים עליונים ויש מים תחתונים. מים עליונים זה לראות את המציאות, את המציאות שלנו ואת המציאות של הבריאה, שהיא כוללת גם את העולם העליון וגם את העולם התחתון. המים הרקיע לא מאפשר לנו לראות מעבר לזה, וכשהוא לא מאפשר לנו לראות, אז אנחנו חיים את המציאות של העולם הזה, ואז אנחנו גם מתחברים עם רצונות ועם רגש ותפיסת עולם ואמונה שלמה בתוך העולם הזה. וככל שאדם רחוק מהתורה, מבחינתו אין עולם אלא אחד. זאת אומרת, מותר לי לעשות הכל כדי להגיע להישגים בעולם הזה. אולי לא מותר לי, אולי אני חייב. מתכלית הבריאה, זה, עכשיו לכל אחד יש תכלית אחרת, זה לפי שורש הנשמה. אחד אומר, תכלית הבריאה זה להיות סגן ראש הממשלה. זה, ואם אני אסכה, אני יודע, אם אני אסכה להגיע לשם, אחר כך, אולי יכול להיות שאני אסכה גם להיות ראש הממשלה. זה, אחד אומר, תכלית הבריאה זה להיות מיליונר במנהטן. זאת אומרת, כשאדם נכנס לתוך המהלכים האלה, למעשה, הוא לא רואה, הוא לא רואה, הוא לא חי, הוא לא חווה, הוא לא מרגיש שבעצם כל המציאות של העולם הזה פה זה פרוסדור, זה מהלך, הוא גם לא מהלך ארוך בכלל מצד הזמן. באמת כתוב בזוהר הקדוש שזה פליאה, מה שהקדוש ברוך הוא מזכה את האדם עם מצווה שאדם עושה. אדם עושה עכשיו איזו עבודה ויש לו רווח טוב, ירוויח מיליון דולר באיזה עסקה, ירוויח מיליון דולר בעסקה הזאת. בסדר, כמה הוא יכול ליהנות מזה? ימי שנתנו בהם 70 שנה. ואם יש לו גבורות, הרבה כעסים שהוא צריך להמתיק, נתנו לו עוד 10 שנים. ואם בגבורות 80 שנה, נתנו לו עוד 10 שנים לעבוד על עצמו. אבל כמה אדם יכול? הרואים, לפעמים אדם רודף, בדוגמה, אחרי ממון,
אני מתוך כל מציאות שהייתי בעבר, הייתי חושב, רציתי לשאול את הבן אדם שהכרתי, אז בשמה אתה כל כך איזה רודף אחרי ממון, הרבה פעמים לא ביושר, מה הכיסא גלגלים בגיל 85 יהיה מזהב משובץ ביהלומים? מה העניין עכשיו שלך? אתה לא טיפש, אתה לא רואה שעוד כמה שנים במקרה הטוב אתה תהיה על כיסא גלגלים ואיזה תאילנד יוליך אותך ברחוב לראות לספור מכוניות בתחנת אוטובוס בשמש. מה אתה רודף עכשיו בשיגעון כזה? אבל זה המדמה, זה הרקיע, זה הרקיע שמבדיל בין מים למים. ככל שהצדיקים יותר גדולים, אז רבנו מסביר שהצדיקים חווים, לא רק משיגים ומבינים, הם גם חווים את העולם העליון. עד שיש בחינה של צדיקים שאין הבדל בין העולם העליון והעולם התחתון. הם עולים, יורדים, לא רק בצד הבנה, הם גם נמצאים שם. יש צדיקים שמותר להם לעלות, מותר להם לעלות לעולם העליון, מותר להם לרדת, ואז פתאום הכל משתנה לגמרי. הכל המציאות משתנית לגמרי, כי אז רואים מה עושה עבירה ומה פועלת מצווה. שהיהודי עושה מצווה פה של צדקה או חסד או איזה תפילה קצת מעומק הלב או הולך ללמוד תורה, אז פתאום שמה כשעולים מעל הרקיע או שהרקיע מעל הרקיע מאיר לפה, פתאום רואים שמכל מצווה שאדם עושה, מכל קבלה שאדם מקבל באהבה את ההנהגה של הקדוש ברוך הוא פשוט עושה תוכנית חסכון בבנק למעלה. זה נקרא הבנק הבינלאומי האמיתי, לא מה שכתוב פה, הבין עולמי, בין העולמות, המחבר עולמות. ואז פתאום אדם רואה, היום נתתי ליהודי איזה צדקה, מישהו ביזה אותי, קיבלתי את זה באהבה, בשתיקה את זה. כשרואים את הלמעלה, מה רואים? עכשיו עשיתי תוכנית פיקדון, אי אפשר לשבור אותה, זה, כלומר, היא מובטחת לנו, כוונה צוברת ריביות למיליארד שנה הבאות. אדם מקבל עכשיו את הווילה הכי הכי יפה בעולם למיליארד שנה. אז עכשיו, כשנפתח הדעת הזאת, איך אדם מתחיל להסתכל על המציאות בכלל? הוא מבין שכל המציאות של העולם הזה זה רק לעשות רווחים, אבל את הרווחים האמיתיים, לעשות השקעות אמיתיות, לא לעשות השקעות פה בעולם הזה, לעשות השקעות בעולם העליון. כי כמה חוכה והתלול לזה, מה שאדם מרוויח בעולם הזה, לעומת מה שאדם מרוויח בצורה היותר, בהבנה יותר רחבה. עכשיו זה לא גם, אנחנו ציינו את העניין של הזמן, שזה כפשוטו ככה, זה כפשוטו, כל מצווה הולכת איתנו, מובטח לנו למיליארד שנה. מה יהיה אחר כך? זה יהיה עוד יותר. אותה מצווה, התפילין שאדם מניח, הולך להיות עם האדם לנצח נצחים. אלא אין לנו, אנחנו לא יכולים להבין את זה. שאדם עשה פה איזו פעולה הכי קטנה, לנצח נצחים זה הולך איתו. זה בכל מיליארד שנה זה הולך ומתעצם. זה לא מושגים שאנחנו אפילו יכולים לתפוס אותם בכלל, את הדבר הזה. לעומת זה, בהסתכלות הזאת, זה נקרא מקיפים, מעל המקום, מעל הזמן. גם הצדיקים רואים מה עושה עוון. כמה אבון מרחיק את האדם מהטוב הכי מופלא שיש בבריאה, שאנחנו לא יכולים להשיג את זה. אדם חלילה מחלל שבת וכן הלאה, גוזל ממון, זה בעצם גורם לו להרחקה מאור של הנועם, של התענוג הכי גדול בבריאה. זה מה שרבנו אומר, כי עיקר הרחמנות שישראל נופלים לאבונות, שזה הצדיק רואה את המקיפים מעל המקום ומעל הזמן, והוא רואה מה קורה ליהודים מכל אבון, מכל אבון ואבון, איזה צער. ואז כשהצדיק רואה את זה, אז הוא רואה שיהודי מצטער, אבל הוא אומר, בסדר, כואב לו הראש, הוא צריך לקחת את הקמול. מה זה העניין של הכאב ראש לעומת הבחינה של לראות מה אבון עושה למיליארד שנה של צער ושל איסורי ושל ריחוק? ולכן רבנו מדגיש פה, רבנו אומר, כי זה הרחמנות הגדול מכל עכשיו, כל אבון, מה בעצם האבון עושה? האבון, הוא מאבא את הרקיע בין המים למים. זה מרחיק מאיתנו את הדעת האמיתית, את להרגיש. ודאי שאנחנו, בוודאי שאנחנו לא צדיקים כמו רבנו ארי, כמו רבי שמעון בר יוחאי. למשל, כתוב בזוהר, זוהר פרשת בשלח, שרבי שמעון בר יוחאי, תלמידיו נכנסו, לא כתוב שם בדיוק, אבל לפי המהלך זה כמה ימים.
כמה ימים הם היו בגן עדן תחתון. למדו שם התורה, ראו את כל המציאות, הם מתארים, ממש מתארים את המציאות שהייתה שם. כל כך פשוט היה כבר אצל צדיקים גדולים, הייחוד של העולם העליון והעולם התחתון, שהם ראו את הכל, את הכל ביחד. ומפה רבנו אומר את הדיבור הזה, שאין רחמנות יותר גדולה כמו הרחמנות של האבונות. אז רואה שלפני כמה שנים היה איזה רב חשוב מאוד, שראיתי את השם שלו, ראש ישיבה חשוב, והנכד שלו קיבל מכת חשמל, הוא עבד בתור חשמלי, הנכד שלו, והפך להיות צמח כתוצאה מזה, ואז הגיעו יש עניין של מה שמתקשרים עם האוטיסטים וכדומה, ודיברו איתו, ואז הסבא שלו, שהוא ראש ישיבה חשוב, הוא דיבר איתו. ואז הוא תקשר, ושאל אותו כל מיני שאלות, ואז הוא אמר לו, אני ממש יש לי צער עליך, אז הוא אמר, אתה לא מבין שבכלל אין מה להצטער בכלל על המצב שלי, אני בכלל לא בכלל זה, אני לא בבעיה בכלל. אז הוא אמר לו, אז מה כן נקרא בעיה? הוא שאל אותו, הסבא, ראש הישיבה, הוא שאל אותו, הוא אמר לו, סבא, שהעיקר לא להתגאות, הבעיה שיש לבן אדם שהוא בעל גאווה. אז הוא אומר לו, אבל אתה במצב כזה? אז הוא אומר, מה זה משנה אם אני במצב כזה? העיקר שלא מתגאים. הוא כל הזמן חזר, אפילו לסבא כבר היה פליאה. הוא שאל אותו גם שאלה על איזה מקרה בעייתי שהיה אצלם במשפחה, מה הוא אומר? אז הוא אמר לו, סבא זה בכלל לא בעיה. זה לא בעיה. רק שלא יהיו בגאווה. כי בגלל שהוא היה במקום כזה שראה קצת את איחוד העולמות, זה נקרא מקיפים, מעל המקום ועל הזמן, אז הוא ראה שאבונות או מידות לא טובות, בפרט הגאווה, זה בעיה הרבה יותר גדולה מכל המחלות שיש בעולם. לכן רבנו אומר שככל שאדם מתקן את האבונות, אז רבנו אומר אפילו שיש לאדם איסורים, אם אין בהם אבונות, אינם נחשבים לאיסורים כלל. אז רבנו אומר, אדם בכלל לא ירגיש את זה. רבנו מסביר במקום אחר שיש איסורי הנפש ויש איסורי הגוף. אז באיסורי הנפש אנחנו מבינים שככל שאדם שיש לו יותר דעת, אז האיסורים מתבטלים. עכשיו, דוגמה, מה זה איסורי נפש? מישהו התנהג אלינו לא יפה. עכשיו, הוא ביזה אותנו. ביזיון, אבל לא פשוט, הוא פגע בבול פגיעה, בוודאי שאדם בצער, אנחנו לא מלאכים, אנחנו מצטערים, אולי זה היה בפומבי, אולי זה בציבור, לא חושב, זה פוגע בנו מאוד הדבר הזה. אז רבנו אומר, אבל כשאדם יש לו דעת, ועכשיו מישהו בא ומבזה אותו בביזיון הכי הכי גדול, מה הוא ירגיש? מה שסיפרנו קצת של אחד הצדיקים, באותו רגע שמבזים אותו הוא מרגיש ריחות של גן עדן, כי בתוך הביזיון כל הרקיע שמניעה עבה בגלל העבודות שלנו הופך את הביזיון לאיזה משהו אמיתי בהרגשה שלנו. אנחנו מתפעלים, אנחנו נפגענו, אנחנו עצובים, אבל ברגע שאין עוונות, אין רקיע, יהודי שמקבל ביזיון, מה הוא שומע באותו רגע? הוא שומע את צירופים של אותיות קדושות מגן עדן, יורדים אליו, עכשיו מברכים אותו. רבנו אומר, שכשמי שומר לך ברכה, אתה לא יודע אם באמת יש פה ברכה, זה לא יכול לדעת, אולי כן, אולי לא. אומר, אבל אם מקללים אותך ואתה מקבל את זה באהבה, זה ודאי שברכו אותך ברגע הזה. בזה אין שום ספק. אבל אני שמעתי כללה, כן, יש סוד שנקרא שינוי בצירוף האותיות. אם היית יודע את הסוד, היית שומע איך כל המילים שהוא אמר לך, הכל היה ברכה. והיקללו כללה נמרצת, שמי בן גרה, קלל אותו כללה נמרצת, באותו רגע שדוד המלך אמר, השם אמר לו כלל, באותו רגע, כתוב בזוהר הקדוש, יצא בת קול ואמרה, זכית להיות רגל רביעית של המרכבה. מתי הוא זכה להיות רגל רביעית? מתי הודיעו לו שהוא זכה להיות רגל רביעית של המרכבה? והיקללו כללה נמרצת. אז צריך לראות איפה יש צירופי הרגל הרביעית של המרכבה במילה נמרצת. אני לא יודע, אני עוד לא זכיתי להשיג את זה. אבל יש בתוך זה צירופים. הגמרא אומרת שנמרץ זה ראשי תיבות. נואף, ממזר, רוצח, צר, תועבה, ובשם הוא קילל אותו. הוא שיתף את שם השם. היה אדם, התלמיד חכם ענק, שמי בן גרא, שקילל לדוד. אבל ברגע שדוד אמר, השם אמר לו כלל, מיד כל הצירופים של הכללה הפכו להיות ברכה. בבחינה הזאת. לכן רבן אומר, איסורי הנפש הם רק נגרמים לאדם בגלל האבונות שלו.
זה המסך, שאנחנו לא רואים את הברכה, את ההשגחה הפרטית, שהקדוש ברוך הוא שולח לנו בתוך היסורי הנפש, לכן אנחנו מתייסרים. אז הבן אומר, כשאין אבונות, אז המסך הרקיע נהיה חלש, דק, ומיד האדם, במקום לשמוע כללות, או לשמוע ביזיונות, או לשמוע צער, מיד הוא מקבל צירופים אחרים לגמרי. הוא מרגיש שזה באותו רגע. לכן הצדיקים היו רוטפים אחרי ביזיונות. זה הסיבה שהם רוטפים אחרי ביזיונות. למה? זה כמו שתמיד אומרים על הרב, שהוא תיקן את כל התאוות, חוץ מהתאווה לקבל ביזיונות. התאווה לקבל ביזיונות, עם הגיל זה הולך וגדל. עכשיו, למה זה הולך וגדל? זה, הוא, כל פעם הוא מרגיש את האור של גן עדן, את האוויר עד גן עדן יותר ויותר יורד עליו בכל ביזיון. אז מה, הוא אנוס, אנוס בזה, לעשות מעשים שהוא יקבל ביזיונות. כי הוא רוצה, הוא רוצה להרגיש את האוויר עד גן עדן. אז כל פעם הוא עושה עוד מהלכים, איך שיבזו אותו. אז זה אנחנו יכולים להבין. אבל באמת רבנו אומר שגם איסורי הגוף, שזה לכאורה לא קשור, אדם יש לו את הדעת הכי אמיתית, אבל כאב בגוף זה כאב בגוף, אין, זה מציאות אחרת, זה כמו הסתכלות אחרת. אבל רבנו אומר שאפילו איסורי הגוף מתבטלים כפי האמונה של, והדעת של האדם. לכן בספר מאוד חשוב בחסידות, הרבי נחל, תלמיד של אחד מגדולי תלמידי המגיד ממזריץ', אז הוא כותב שם שהיו צדיקים שיד כידוע עשרת הרגי מלכות ויוצאו הורגו אותם על קידוש השם. אז הוא אומר שיש שתי מדרגות בקבלת שאדם מוכן למות על קידוש השם, יש בזה שתי דרגות. הוא מסביר בקצרה, כל מדרגה אחת זה נקרא עריך, ומדרגה נוספת זה נקרא עתיק. הוא אומר, והצדיקים שזכו להשיג את מדרגת עתיק, ברגע שיסרו אותם מסורי הגוף, מיד הרגישו נועם של גן עדן, שהם נכללים בנועם של גן עדן, ושוב איסורים לא הייתה להם. הצדיקים מבחינת תאריך מרגישים קצת, ואז הם עולים, ואז הם גם נכללים בדבר הזה. אז על כל פנים, אשר רבנו פה התחיל קצת לפתוח את הנקודה הזאת, שהעבודה שלנו זה לזכות, זה על ידי תפילה, על ידי שאנחנו מקיימים את העצות של הצדיקים, התקרבות לצדיקים, לאט לאט מסירים לנו, הכוונה מחלישים, הופכים את המסך בין הרקיע התחתון לרקיע העליון, בין המים העליונים למים התחתונים, ליותר דק, יותר רוחני, והאדם מתחיל לקבל אוויר עד גן עדן. פתאום אדם מתחיל להרגיש את כל המציאות אחרת לגמרי, להתקלל בעניין אחר לגמרי, וזה הצדיקים הוליכים אותנו בדרך הזאת. אמרנו שהם מרגישים בביזיונות, וביזיונות זה לא רק שמישהו מבזה אותנו, זה כל האי הצלחות שלנו, כל האי הצלחות שלנו בעולם, זה נקרא ביזיונות. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. והביזיונות הם מחלישים את כמו שאמרנו, המושג הזה שרבנו אמר, עיקר התשובה ישמע ביזיונות ומשתוק, בעיקרו זה הולך על כל הנהגה של להסתכל ואיך להתבונן ואיך לקבל את ההנהגה של הקדוש ברוך הוא. כי לפעמים שאדם נחשש, שאדם לא מצליח וכל מיני פעמים, זה גם בחינה ביזיון. כתוב בספר ביאור הליקוטים. ואם אדם מקבל את זה באהבה, זה נקרא ישמע ביזיונות דום וישתוק. וזה מחליש. מה זה עושה? זה מחליש את האובי של הרקיע. זה עושה איחוד בין המים העליונים למים התחתונים. וכשיש איחוד, שהמים העליונים זה טיפות, זה התנוצצויות של אור שיורד דרך המסך, שאדם, ברגע שאדם מקבל את זה, כל המציאות אחרת לגמרי, המציאות אחרת לגמרי. שרבנו אומר, איפה הגן עדן ואיפה הגיהנום, איפה הם נמצאים? תיאור גיאוגרפי. רוצים לראות שלא נלך לזה, שהווייז לא ייקח אותנו בטעות לזה, לגיהנום, לכיוון הגיהנום, רוצים ללכת לגן עדן. מה? ואיפה הוא, זה, קודם כל זה כתוב שזה בעולם הזה. יש ספר של הרמב"ן, תורת השם תמימה, ככה זה נקרא, ספר מאוד מעניין של הרמב"ן. זה ספר נפלא מאוד בהשקפה, קצר, מדויק, לא זה. אז שם הוא מביא ראיות שגן עדן והגיהנום זה פה בעולם הזה. הוא מביא לזה הרבה ראיות, הרמב"ן. איפה זה נמצא בעולם הזה? אם אנחנו יודעים, מה?
בתוכנו. הלב שלנו. הגן עדן והגיהנום זה הכל מציאות הלב של האדם. מה שיש ברגע, ברגע מסוים בלב של האדם, לפעמים זוכים לקבל אווירה דגן עדן, ברגע שאדם מקבל איזה שמחה, עושר, נועם, רגיעה, שלווה. לעומת זה, כשאדם מקבל חס ושלום, אש של הגיהנום קצת נזרק לתוך הלב של האדם, האדם מרגיש את האיסורים הכי גדולים בעולם. רבנו, יש שיחה בשיחות הר"ן, רבנו אומר, שני אנשים יושבים ואוכלים ביחד, הם מכירים אחד השני, יושבים ביחד על השולחן, רבנו אומר ככה, זה בגיהנום וזה בגן עדן. הכל זה רק מה שיש בלב של האדם. ופה, והגיהנום זה בעצם עיבוי הרקיע, זה עיבוי המסך בין המים העליונים למים התחתונים. לא יכול להגיע לאדם. איזה נחמה יש לאדם. היום גם רואים את זה. מה אפשר בכלל לנחם מישהו? איך אפשר לנחם מישהו? חס ושלום, עוברים, אתם יודעים, עשרות אלפים חיילים פצועים. עשרות אלפים חיילים פצועים זה עשרות אלפים משפחות. ובכל משפחה כמה אנשים שחווים את החוויה ונמצאים בתוך המציאות הזאת. אפשר לתאר את זה. אנחנו לא מדברים משפחות שקולות וכן הלאה. איך אפשר לנחם בן אדם במצב הזה? איזה נחמה יש במצב הזה? רק העניין של הרקיע, להחליש את הרקיע. זה הדבר היחידי, לחבר, להעיר אווירה דגן עדן. שברגע שאדם מבין, נכון, אנחנו סובלים, אנחנו עוברים, חס ושלום, קורה מה שקורה, אבל ברגע שאדם זוכה להעיר בתוכו קצת שזה הכל לטובה, זה הנחמה הכי גדולה. והקדוש ברוך הוא מנהיג את העולם, זה אחד מדרכי התיקונים, שלא יהיה נחמות במקומות אחרים. והקדוש ברוך הוא אומר, לא, כבר נתתי לכם להסתובב קצת בעולם, לברוח לתוך בועות דמיוניות, שאולי איזה אירוע חברתי בטבע זה מעין זה, אפשר שם לקבל אווירה דגן עדן. הקדוש ברוך הוא אמר, הנה, אני אראה לך שזה אווירה דגיהנום, לא אווירה דגן עדן. הנחמה היחידה והכוח היחידי זה שמאירים, מאירים את הנקודה הזאת. המהלך שהקדוש ברוך הוא מוליך עכשיו את העולם זה שהוא לא נותן דרכים אחרות של נחמה. חוץ מאמונה, התחברות, זה המהלך בעצם שהקדוש ברוך הוא עכשיו, הפנימיות, זה המהלך שהוא מוליך את העולם. אז הרבנו אומר, לכן עיקר הרחמנות זה הנקודה הזאת. והרבנו אומר, וכמה, פה הבן אומר, עיקר השלמות של האדם זה שגם כשמגיע זמנו אחרי 120 שנה להסתלק, וזה גם, הבן בעיקר מדבר פה גם על צדיקים גדולים, בכל יהודי יש עניין להשאיר, להשאיר בעולם הזה. להשאיר דברים, בחינות בעולם הזה. אז הבן אומר, מה אדם יכול להשאיר בעולם הזה? שזה כמובן שיהיה לטובה. אז הבן אומר, בן או תלמיד. בן או תלמיד, זה מה שאדם צריך להשאיר בעולם הזה. כי זה עיקר השלמות שישאר דעתו בעולם הזה גם בעת ההסתלקות. כשהנשמה עולה למעלה, כי מי שיודע קצת בידיעתו יתברך, הוא יודע שעיקר התענוגים והשעשועים של השם יתברך הוא רק שאנחנו בעולם הזה השפל נגדל ונקדש שמו יתברך. וזה עיקר התענוגים והשעשועים של השם יתברך. כמו שכתוב, והביא את התהילה מגושי עפר מקרוצי חומר. כי השם יתברך יש לו שרפים וחיות ואופנים ועולמות עליונים שהם עובדים אותו יתברך. ואף על פי כן עיקר התענוג והשעשוע שלו כשעולה למעלה העבודה של העולם השפל הזה. על כן צריך להשאיר גם אחרי הפטירה המשך לעבודה. זאת אומרת, כל יהודי צריך להשאיר המשכה של העבודה שלו בעולם הזה. לפעמים זה יכול להיות שליהודי, בן אדם, יש לו, הוא אמר איזה, בהמשך הבן אומר, הוא אמר איזה דיבור. והדיבור הזה פעל והלך מאחד לאחד לאחד לאחד. ויכול להיות ש-200 שנה אחרי שהבן אדם מתפטר מן העולם, הדיבור הזה נמצא בעולם הזה, בהתלבשויות וההשתלשלויות שלו, והנשמה למעלה מרגישה את הדבר הזה. היא יודעת מהדבר הזה שמדברים מהדיבור שלה. אותו דבר זה בנים. זה אותו בנים. 10 דורות עברו. אברהם, הוא הוליד 10 דורות. מה אדם יודע 10 דורות? אבל יכול להיות שיש נשמה. עוד 10 דורות תעשה זה עבוד, תלמד תורה, תתחזק בזה משהו, והנשמה של הסבא דה סבא דה סבא שלו מרגישה את זה בשמיים. זה בעצם... אומרים שבן אדם... שבן אדם...
שפתיו דובבות בקבר. כן, כן. זה לכן, זה בדיוק ככה. זה באמת, באמת העומק של חז"ל, שאומרים דבר תורה בשם הצדיק, בשם החכם, שפתיו דובבות בקבר. כלומר, הוא קשור. הייתי באחד הספרים, תלמידי רבנו ארי, כתוב וזה מה שיהיה, יהיה לעתיד לבוא, אנחנו קובעים ממש בקרוב, הרקיע יוצר אצלנו תחושה והבנה, הרגשה של העולם הזה. אבל באמת, העולם העליון והעולם התחתון הם כל הזמן מחוברים ביחד. רק התקשורת שם זה תקשורת בתדר קצת שונה ממה שאנחנו מכירים. זה לא שהעולם העליון נפרד מאיתנו. העולם העליון לא נפרד מאיתנו. העולם העליון חי איתנו, נמצא איתנו, פועל איתנו כל הזמן, בלי שום הפסק. ולעתיד לבוא יתבטל המסך בין המים העליונים למים התחתונים. יש הבעל אשם שבו בהחלמה בספר הדעה מסביר שהרקיע הזה, המסך הזה, הוא סיבת העבודה והבחירה בעולם הזה, כי הוא מונע מהאור של השם להגיע אלינו באופק הזה שתתבטל הבחירה. אם לא היה רקיע, לא היה שום עבודה, כולנו היינו מופפים בכל העולמות. הכל מה שמאבד את העולמות זה הכל בסוד הרקיע. ואז הוא אומר דבר מאוד מעניין, הוא אומר שברגע שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם, כבר נפרס מסך, דק מאוד, רוחני מאוד, כבר נפרס מסך בין המים העליונים בין בחינות עליונות לבחינות תחתונות, אבל זה עדיין העיר למטה את האור הגנוז. ואיפה הבעל הלשן שבו בהחלמה כותב את זה בשם הגאון מבינה. למעשה הגאון מבינה כותב את זה בפירוש שלו על הזוהר הקדוש, על מאמר של הזוהר הקדוש ספר דצניותא. אז הגאון כותב איפה זה נרמז העניין של המסך הזה, ומה שכתוב היום אלוקים יהיה אור ויהיה אור. הפסוק הזה מרמז על המסך כבר. איפה אנחנו רואים רמז על המסך? הוו, תמיד וו זה המסך. אז לכן בהתחלה ויאמר אלוקים יהי אור, ומה כתוב ליד אחרי זה? ויהי אור בתוספת וו. כל סוד בריאת העולם זה הוו הזאת שנוספה. קצת להגיד את זה בלשון הזה, שעצמות האור, עצם האור, הוא נקרא שם הוויה, אור שם הוויה, ויש ארבע צירופים של שם הוויה, אב סגמא בן. אב סגמא בן, גימטריה, הרבה כתוב את זה בספרים, זה 232, זה רלב, 232 זה רלב, יהי אור זה 232. אז בעצם היהי אור שכתוב בפסוק זה אב סגמא בן. ואחר כך יש צמצום, הצמצום זה, לא, אנחנו רק מציינים מילים, לא איזה. הצמצום זה השכינה הקדושה, זה סוד המלכות. ואיך המלכות נקראת, בעיקר, בכל הספרים הקדושים? רחל. רחל, תשימו לב, רחל זה 238. ר' ל' ח', שהאותיות של רחל זה 238. תשימו לב, ויהי אור זה גימטריה רחל. אז בפסוק, זה הגאון מבינה מסביר, כותב את זה בהסבר על הספר דצניותא. יהי אור זה עצם האור הגנוז, ויהי אור שזה גימטריה רחל, זה המסך הראשון שנפרס בין המים, בין הבחינה העליונה לבין הבחינה התחתונה. ביום השני של בריאת העולם, ויום אלוקים יהי רקיע, מבדיל בין מים למים. התעבה האור, הצטמצם עוד בחינה שהאור הגנוז מאיר למטה, עוד עיבוי, עוד הסתרה של האור הגנוז, וזה עדיין, כל זה נקרא במדרגת האור הגנוז, ואין בחירה במציאות הזאת, ועדיין אין בחירה. בסוף היום השלישי, בכניסת היום הרביעי, והיום האלוקים יהיה מאורות ברקיע השמיים, אז הוא גנז את האור, זה סוד האור הגנוז, הוא גנז אותו במאורות, בשמש, ירח וכוכבים, הוא גנז את האור, זה עשה עוד עיבוי שלם, עוד, שם לו כמה דרגות של עיבוי, יהיה אור, ויהיה אור, זה הסתרה אחת, ויהי רקיע, הסתרה שנייה, במאורות, הסתרה שלישית, והאדם הראשון בחטא הוסיף עוד הרבה הסתרות. איבא את זה. אז אומר, אז מסביר הגאון מבינה, שב
ביום הראשון, השני ושלישי, העיר בבריאה סוד האור הגנוז. האור נגנז, זה היה בזמן שהקדוש ברוך הוא תלה את המאורות. אבל כבר מתחילת הבריאה, כבר היה איזה מחיצה דקה שמבדילה בין המים העליונים למים התחתונים, ואז אומר, הגאון מוילנה אומר דבר נפלא מאוד. אומר, ומה יהיה לעתיד לבוא? שיבוא משיח צדקנו, מה יהיה? לאן זה, לאן נחזור, מה נשיג? אומר, עתיד הקדוש ברוך הוא לבטל את המסך הזה לגמרי. זאת אומרת, גם אי אור ואי אור, גם זה לא יהיה. זאת אומרת, גם המסך הדק הרוחני, ככה גאון מוילנה כותב, שזה יתבטל לגמרי. ואז, מה יתגלה? בעצם, שהכל זה אחדות אחת. זה בעצם המים העליונים והמים התחתונים, אז יתברר בשלמות הקשר והחיבור, ואז נשיג מה שרבנו אומר, מה שרבנו אומר פה, שכל חידוש הבריאה, כל החידוש של הבריאה זה מהעבודה של האדם היהודי בעולם הזה. כשאדם יהודי עובד בעולם הזה בכל פעולה, ובפרט, זה מה שאומר, עיקר השעשוע והתענוג של הקדוש ברוך הוא ושל כל הבריאה, זה כאשר יהודי עובד אותו פה. מה זה עובד אותו? אולי צדיקים גדולים, רבי שמעון בר יוחאי, רבנו ארי. לא, רבנו פה מתכוון, תנועה של יהודי בעולם הזה, כל הבריאה זה נברא בשביל הדבר הזה. כל חידוש הבריאה זה רק מכוח העבודה, תנועה של האדם היהודי בעולם הזה. ערך העבודה וערך החשיבות ומה שזה פועל, זה לא לפי מה שאדם עושה. זה לפי הקשיים שאדם מתמודד איתם. ככל שאדם, זה שיחה, הזכרנו את זה בעבר, בשאר הגלגולים, שם רבנו ארי כותב, אומר לרבנו חיים ויטל, ודע שחשיבות וערך העבודה זה לא לפי מעשיו של האדם, אלא לפי הקשיים שאדם מתמודד איתם. לכן אין לנו משפט אמיתי, גם בינינו לבין עצמנו, גם על עצמנו, גם על חברים, כי אתה לא יודע באמת, עם מה אדם מתמודד? מי יכול לדעת עם מה אדם מתמודד? זה איסורי נפש, זה הסתרות בתוך הנפש של האדם. אף פעם אפשר לדעת את זה. לכן אנחנו לא יודעים באמת את הערך האמיתי של העבודה של האדם. אבל פה רבנו אומר, מתחילת תיקון הבריאה, זה העבודה שלנו בעולם הזה, וכאשר יתחדש העולם, כשהקדוש ברוך הוא יחדש את העולם, אור חדש על ציון תאיר, אז אנחנו נראה מה פעלנו פה בעולם הזה. ואז אנחנו, רק דבר אחד יהיה לנו, תשובה. נעשה תשובה רק על זה. למה לא שמחנו בכל מה שאנחנו עושים? והתשובה האחרונה של האדם זה יהיה למה הוא לא שמח במציאות שלו. הייתי בצמצום, לא הצלחתי, לא זה. אבל הכל זה כמובן, זה כתוצאה מהמסך. אז הרבן אומר, כי מי שיודע קצת בידיעתו יתברך, יודע שעיקר התענוגים והשעשועים של השם יתברך הוא, רק שאנחנו מהעולם הזה נגדל ונקדש שמו יתברך. עכשיו, איך עושים את זה? כל מחשבה של אמונה, כל דיבור, כל מעשה, כל דבר שאדם עושה, הדבר הקטן ביותר, זה עיקר, בשביל זה הקדוש ברוך הוא ברא את כל העולם. יש נקודה מעניינת להעיר את דברי רבנו מאוד היבט, מאוד, מאוד צד. יש ידוע שיש מושג בקבלה שנקרא סוד שבירת הכלים. ידוע, מושג שידוע, כל הספרים בחסידות, בקבלה, מביאים את המושג הזה. עכשיו, כמובן שאנחנו לא מבינים, כי זה דבר מאוד מאוד עמוק העניין של שבירת הכלים. רק נגיד מה שכתוב. יש ארבע עולמות. העולם האצילות, בריאה, יצירה ועשייה. עולם האצילות, כתוב בזוהר, כתבי רבנו ארי, זה עולם האורות של הקדוש ברוך הוא. זה אין נבראים בעולם האצילות. הנבראים, מלאכים, בני אדם, ושאר הבריאה זה עולם הבריאה, יצירה ועשייה. אבל בעולם האצילות זה, אז הלשון של הזוהר, יהיו וחיו וגרמו אחד בעון. זאת אומרת, זה רק אור השם בעולם האצילות. השבירה של הכלים בעצם הייתה להוריד אורות וחיות מבחינות של ניצוצות של אורות אלוקות, להוריד אותם מאצילות לבריאה, יצירה ועשייה. אז רבנו ארי וכל שאר התלמידים מסבירים שזה כל עבודתנו בעולם הזה, להחזיר בחזרה לאצילות את כל מה שירד. ואז רבנו ארי כותב שבשעה שאדם מעלה את הבחינות שנפלו לבריאה, יצירה ועשייה, הוא מעלה אותם חזרה לאצילות. איך מעלים אותם? תפילה, דרך התורה והמצוות והאמונה והתפילה. זה מעלה בעצם את הניצוצות. זה כבר נעשה. אדם מברך, אלא אדם
אדם לומד תורה, אלא אדם עושה מצווה. זה פשוט, אנחנו רק צריכים להאמין שזה ככה, שכך זה קורה. אז רבנו ארי אומר בזה חידוש מאוד מעניין בדבר הזה. הוא אומר שברגע שאנחנו מעלים ניצוץ, אור, כל שאנחנו, לא משנה מה שאנחנו עושים, זה עולה למעלה למעלה, וזה מגיע עד מקום, בלשון המקובלים, אנחנו לא מבינים בזה כלום, אני אומר בלשון המקובלים, זה נקרא איחוד אפ וסג דאדם קדמון, אפ סג דאק, לא משנה. רק מה שהוא מציין שמה, מה פועל האיחוד הזה? האיחוד הזה פועל שאור נצחי, אור עצמות האלוקות, אור אינסוף, חדש מאיר בתוך הבריאה. באיחוד הזה זה מאיר אור חדש בתוך הבריאה. ואז רבנו ארי כותב, מתי אפשר? זה למעשה חידוש הבריאה. כמו כל איחוד אפסק דעת זה מחדש את הבריאה. אז רבנו ארי כותב, מתי אפשר לפעול את האיחוד הזה? ומי יכול לפעול את האיחוד הזה? זה החידוש, חידוש נפלא מאוד. הוא אומר, רק מי שירד למטה למטה יכול לעשות את האיחוד הזה. מי שנמצא במקום רוחני, כלומר מופשט מהעולם הזה, עולמות יותר רוחניים, יותר גבוהים, לא יכול להגיע לאפסק דאק. זאת אומרת, להגיע לאפסק דאק, לחדש את הבריאה, זה רק הבחינות שירדו למטה למטה. זה חידוש מאוד גדול הדבר הזה, כי יש בחינות שנשארו, ירדו באצילות עצמה, אבל נשארו באצילות. מי שנשאר באצילות לא יכול לעלות, צריך את התחתונים שיעלו גם אותם. רק אדם בעולם הזה יכול לפעול את הייחוד הזה אפסק דאק ולחדש את הבריאה. וזה מה שרבנו אומר, זה עיקר השעשועים. מה זה שרבנו אומר שעשועים ותנוגים? מה זה השעשועים? יש עולם שהזכרנו לפני כמה חודשים, שיש עולם שנקרא עולם השעשועים, שהוא בעצמות האינסוף, ככה כתוב בספרים הקדושים. אפשר להגיע אליו רק יהודי בעולם הזה. כשאדם יהיה בגן עדן, הוא כבר לא יכול להגיע לשם, הוא יגיע רק מכוח מה שהוא עשה בעולם הזה. אבל חייב להיות אדם בגשמיות. למעשה אני חוזר, לא מדויק מה שאמרנו, כי כן גם בגן עדן אפשר להגיע לזה, כי יש בחינת עלייה של ניצוצות גם שהנשמה נמצאת בגן עדן. אבל עיקר העבודה ולעלות ניצוצות, זה פלא. אדם אומר, לוקח כוס מים, אומר ברוך אתה השם אלוקינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. זה כמה אנחנו כבר משתדלים קצת לכוון, לחשוב על זה, אבל כמה אנחנו כבר מכבדים ומחשיבים את זה בעבונותינו, אנחנו לא נותנים לזה משהו. מי שמכוון, המקובלים שמכוונים בשכל נהיה בדברו, כמו בכל ברכה, עולה לאיחוד אפסק דאק ומחדש את הבריאה באור חדש שאי אפשר היה לחדש אותו, לא מלאך, לא שרה, ואף אחד לא יכול לחדש אותו. אדם בעולם, בגוף, בעולם הזה, בברכה שהכל נהיה בדברו, יכול לעשות איחוד אפסק דאק. מלאכים לא יכולים לעשות את האיחוד הזה. זה באמת, כשמסתכלים על זה, זה פליאה עצומה הדבר הזה. זה גם היה אחד הטעויות של המלאכים, שמשה עלה לקבל תורה, הם אמרו לו, אתה מה אנוש כתזכרנו ונעם כתפגננו, מה אתה נותן להם תורה? והם דיברו על פנימיות התורה, על הייחודים, על הכוונות. המלאכים הבינו, מה אתה נותן את זה לבני אדם? תראה איך הם מתנהגים, תראה. אז ידוע הגמרא, מה שהגמרא אומרת, הקדוש ברוך הוא אמר לו, אחוז בכיסא הכבוד ותענה להם תשובה. על כל פנים, מה היה החידוש בעצם של כל הדו שיח הזה? שחייב האדם לרדת לגשמיות העולם הזה, להיות מלובש בגוף, שיגונות, פה הוא מתעצבן על מישהו, אחרי שעתיים הוא עצוב, אחרי 3 שעות הוא רוצה לעשות עבירות, אנחנו כולנו מטולטלים בעולם הזה מקצה לקצה, ובתוך המציאות הזאת, שאנחנו מברכים שהכל נהיה בדברו, אנחנו עושים ייחוד, אפסק דאג ומחדשים את הבריאה. זה באמת זה פליאה עצומה. זה מה שרבנו אומר, ועיקר השעשועים והתענוגים של הקדוש ברוך הוא, זה מהעבודה של האדם בעולם הזה. אבל למה קשה לנו להבין את זה? איפה נקודת הקושי? נקודת הקושי, שאני אומר, מה עשיתי? זה דבר מאוד פשוט. נכון, שברכת ברכה, לכאורה, זה עבודה פשוטה, לכאורה, זה עבודה פשוטה. למה הערך שלה כל כך עליון? כי הנשמה נמצאת בתוך גוף והסתרה. בגלל שהנשמה נמצאת בתוך גוף והסתרה, זה נותן את בעצם את הערך העליון של העבודה שלנו. ברגע שאדם אחרי 120 שנה, גם העליות, כתוב בזוהר הקדוש שגם העליות שאחר כך קוראים, ומה שאדם יכול לפעול עליות זה רק מכוח עבודתו בעולם הזה. הוא יכול לעשות ייחודים, אבל זה גם נמשך רק מכוח מה שאדם עשה בעולם הזה. לכן, עיקר מה שרבנו אומר פה, את הנקודה הזאת,
זה מה אפשר לפעול מעבודתנו בעולם הזה, ועל ידי בן ותלמיד, אז הבן אומר, אתה משאיר, בעצם, אתה משאיר פה בעולם הזה, אתה עולה למעלה, ועדיין אתה מחובר ומקושר עם העולם הזה, ואז הבן אומר, תלמידים זה ששניים מדברים שיחת חברים, פה הבן אומר את זה, שתיים מדברים שיחת חברים, זה נקרא, אם אתה היום אמרת לחבר שלך איזה דבר התחזקות, איזה חידוש תורה, חיזק אותו, אבל בזה הוא נקרא עכשיו, יש את התיקון של התלמיד, והרבנו אומר, מחר הוא יגיד לך, ואתה תהיה תלמיד שלו, ואין פה שום זה, ואין פה שום הפסד, הפוך, כל הזמן רק מרוויחים מהנקודה הזאת. יהיה רצון שנזכר. יירשמו לערוץ של הרב ויישארו מעודכנים.